אני מתכבד לפתוח את הערב הזה המוקדש למסמך שהופק על ידי מכון אדווה, מסמך שבוחן את המדיניות הכלכלית של ממשלת נתניהו בין השנים 2009-2013. המסמך נכתב על ידי דוקטור שלמה סבירסקי ובהשתתפותם של גיא פדה, ירון דישון ועדי סופר. הדיון שאנחנו נערוך כאן במסמך הזה הוא למעשה נעשה באופן הכי מתבקש גם על הרקע של המחאה החברתית של לפני כשנתיים וחצי, מחאה שלמעשה ביקשה, תבעה, העם דורש צדק חברתי, תבעה למעשה שינוי מן היסוד במדיניות של ממשלת ישראל. הגם שהדוח הזה הוא לא עוסק במה שקרה מאז הבחירות, כן, אבל בכל אופן זה נכון גם לציין וגם מצוין במסמך הזה. הייתה מחאה מאוד מאוד משמעותית, היו בחירות, ואפשר להגיד במשפט ובמילה אחת, נדה. כלומר, ממשלת ישראל החדשה לא עצה, לא נכפזה לפעול על פי הדרישה של הציבור לצדק חברתי. אבל שוב, כפי שאמרתי, המסמך שבו אנחנו נדון היום, הוא למעשה עוסק במדיניות הכלכלית של ממשלת נתניהו השנייה בין השנים 2009-2013. ושוב, מילה אחת או שתיים, המחאה החברתית ביקשה לשנות, כפי שאמרתי, את המדיניות הכלכלית של ממשלת ישראל מן היסוד, כאשר בבסיס התביעה הייתה להגדיל באופן משמעותי, לפחות להביא לממוצע של ה-OECD את ההוצאה האזרחית של ממשלת ישראל, שבאמצעותה ניתן למעשה לממן, לשקם את השירותים החברתיים המקרטעים שלנו, ששוב בהשוואות בינלאומיות אנחנו משתרכים הרבה מאחורי מדינות ה-OECD, וכן בוודאי בסוגיות אחרות של זכויות עובדים ופנסיה ועוד סוגיות חברתיות שלמעשה ניצבות במרכזה של החשיבה הפוליטית, של הדיון הציבורי, לא רק בישראל, בכל העולם. אכן הפאנל הוא מוטה אידיאולוגית, אבל זה לא בכוונת מכוון. אני רוצה לומר שהוזמנו אנשים מהמחנה האידיאולוגי הכלכלי השונה, ליכוד ויש עתיד, אבל הם דואגים לעתיד במקום אחר, אז הם לא נמצאים איתנו כאן. אני רוצה גם, כן, מיד שאלות. מאוד שמחתי על ההערות של אילן, כי אני חושב שאנחנו גם צריכים לעשות איזשהו שיפט בדיון. תראו, עד כה, ואני גם כולל את עצמי, כאילו ויתרנו. אני חושב שמה שקורה בשנים האחרונות, לא רק בישראל, בהמון ארצות, שישנה השתלטות של מה שאני קורא השיח הטכנוקרטי. כלומר, השיח, מדברים מניעות כלכלית, ואז מתווכחים בין קיינס לבין מילטון פרידמן, ואומרים, רגע, מה יניב אכן תוצאות טובות יותר, ועוד כאלה וכאלה. והנה, אני נזכר בהצהרה של קווין רוד, שהוא היה ראש ממשלת אוסטרליה, והוא אמר, תשמעו, bottom line, the problem is greed. bottom line, the problem is greed. חמדנות. שיש כאן בעיה ערכית גם מאוד גדולה. זה לא איזשהו ויכוח מקצועי בין כלכלנים, מה עובד, מה לא עובד. ותוסיפו לזה גם תיארה של הפילוסוף, אורבניסט, דיוויד הרווי, שאמר לפני זמן מה, הוא אמר, תראו, אנחנו חיים בשיטה ניאו-ליברלית, שהעיקרון שלה הוא מאוד מאוד פשוט. מאוד מאוד פשוט. accumulation by dispossession. כלומר, הצבר באמצעות גזל. ועובדה אחת שאני צריך להזכיר בפניכם, לפני כשבועיים, שלושה, התפרסם הדוח באנגליה, ועדה ממלכתית, שהקים בזמנו דיוויד קמרון, שעוסקת בנושא של social mobility and poor children, והיא באה עם התוצאות שלה, זה אתה. והיא אמרה, ביטו, אנחנו נמצאים במשבר היסטורי, רחב ממדים. זו הפעם הראשונה שבניו ובנותיו של מעמד הביניים באנגליה יהיה רע יותר מזה של הוריו. הנתונים האלה הם עולים בקנה אחד עם מה שקורה בארצות הברית,
הנתונים האלה במידה מאוד רבה עולים בקנה אחד עם מה שקורה אצלנו. כלומר, הקפיטליזם כבר אינו יכול להשתמש באליבי שלו, שאומר, טוב תראו, נכון שהפערים גדולים, אבל כולם המצב שלהם משתפר. לא. כמו שגם תמר אמרה, אנחנו צפויים להידלדלות מאוד מאוד משמעותית, שאני אפילו מדמה אותה כמשבר נוסף, ומעניין, הייתי אומר, מבחינה תיאורטית, אבל הוא לא מעניין לאלה שיחוו אותו, של משבר הקדמה. זאת אומרת שהמדע והטכנולוגיה הולכים בכיוון אחד שדווקא מעצימים את הפערים החברתיים ולא עוזרים להם, כפי שחשבו המון הוגים ופילוסופים וכלכלנים. אנחנו נמצאים, אם כן, על סיפו של עידן. ומה שאני רוצה לומר, שזה באמת בסופו של דבר זה המסר שגם נאמר גם על ידי סתיו ועל ידי אילן, ולא לא בכדי הם פוליטיקאים, מתכוון במובן הטוב של המילה, שהפוליטיקה מבקשת מאיתנו להשתמש בכוח הציבורי שיש לנו כדי לשנות מציאות. אנחנו לא באנו כאן רק לנתח את המציאות, אלא, ובזמנו אמר, זה היה מרקס, הוא אמר פילוסופים מפרשים את המציאות, אנחנו צריכים אנשים שישנו אותה. ואכן זה הקריאה גם לשינוי. כאשר החבר'ה האלה שעשו את המחאה פנו בין היתר אליי, אני בחפץ לב נעניתי. ואני גם בחפץ לב נעניתי לאג'נדה של המחאה אז, שאנחנו הולכים לקדם מאבק כלכלי צרוף, בוא נקרא לו. והעבודה שלנו, של המומחים, במהלכה של המחאה הייתה על הבסיס הזה. ואני תמיד אמרתי לעצמי, אני פה נע בין שני, איך אומרים, הוויות שונות של חוקה, של מומחה ומוחה. היום אני יותר מומחה. וכמומחה אני מסתכל על המחאה מחדש ובתהליך של כתיבת ספר על הנושא הזה. ואני חושב שאחד מהדילמות הכי מרכזיות, שבמידה מסוימת גם פגעה במחאה, זה היה מהו בדיוק האיזון שאנחנו רוצים לעשות בין פוליטיקה של זהויות לבין מאבק כלכלי. רק אתן לך דוגמה אחת ממה שאני דולה. קבוצה של אתיופים מאוד מאוד פעילים, יוצאי אתיופיה, שדיברתי איתם, ואז הם אומרים לי, אנחנו נאבקים על כבוד אנושי בסיסי, ואתם נאבקים על דבש. עכשיו, אני, עד כמה, שרון, אני יכול להיות פטרוני אליו ולהגיד לו, תשמע, בוא תצטרף אליי למעמד מעמדי נטו. אני יכול לקבוע לו את סדרי העדיפויות? או אם תלכי לציבור הערבי, שרצה באופן מאוד מאוד מהותי לקשור בין השאלות של הזהויות הקולקטיביות שלו, לבין השאלות הכלכליות. ואנחנו יודעים גם שהמחאה גם באה עם כוונות הכי טובות שיכולות להיות בעולם, ואני הצטרפתי מתוך המקום הזה, עשתה את השגיאות הללו, שהיא לא אפשרה לקבוצות זהות כאלה ואחרות, גם לבוא לדיון פתוח, deliberative democracy, שבמהלכן תקבענה גם סדרי עדיפויות שלהם. ברגע שאנחנו קבענו את הקריטריון הזה, ואני שותף לו בלב שלם הייתי, ולא, גם אני לא מתחרד, בזמנו זה היה דבר נכון לעשות, אבל אני יודע בדיעבד שהאיזון הזה, או לא עבדנו בכלל על האיזון הזה, של השאלה הזאת בין פוליטיקה של זהויות לבין צדק כלכלי. עכשיו אני קורא, כי אני כותב את הספר הזה, אני עושה השוואות, ואני בוחן את מה שקרה ב-Occupy Wall Street, ומה שקרה בברצלונה ובמדריד, אולי שם פחות, כי אמריקה היא חברה יותר הטרוגנית מהבחינה הזאת. והסוגיה הזאת תמיד תמיד עלתה. האיזון או היעדרו של האיזון בין פוליטיקה של זהויות לבין המאבק לצדק כלכלי. אז זה הערה אחת שהיא מציקה לי, אני לא יודע ממי אני חושב, דרך אגב, שמה שעלינו לעשות היום זה לחשוב מחדש איך יוצרים את הפלטפורמה המשותפת שהיא באמת יוצרת מרחב ציבורי מחודש שבו היא נותנת גם מקום לשתי הסוגיות הללו יחדיו. אין לי פטנט, כמו שסתיו אמרה, אני מנסה בעודי זז. ואין לי פתרון מלכתחילה. עכשיו לגבי גם הסוגיה הזאת של הכיבוש, שזה דבר מאוד מאוד חשוב לומר. תראו, גם אנחנו החלטנו, בזמנו, סתיו, את זוכרת את המפגש המאוד הזוי ומוזר שהיה לנו אצל אהוד ברק. אם ההצעה שלו הייתה מתקבלת, סתיו לא הייתה היום חברת כנסת, הוא הציע לה סוג אחר של תעסוקה. עד כמה שאני זוכר. לה ולרונה אורבנו, שהייתה יחד איתך שם. שהוא התפעל מיופיין של אנשים, ואנחנו סתכלנו עליו כאילו, וואט, זה מחאה, ברק. אבל זה לא, הוא לא היה במות של מודעות.
אבל אנחנו, דרך אגב, למה הוא הזמין אותנו? וזו נקודה מאוד חשובה, אפרופו כיבוש. הוא הזמין אותנו משום שאנחנו לא יצרנו את הזיקה בין הכיבוש לבין התביעות של המחאה. רוב האנשים שהיו שם, זה ברור, אנשי שמאל. אבל אנחנו ידענו שמשעה שאנחנו נבוא ונעשה את הזיקה הזאת, המאבק שלנו, לפחות לגבי התביעות המיידיות, תהיינה עבודות מיידית. מדוע? כאילו, אוקיי, נחכה שהכיבוש ייגמר, ואז נביא לכם את הכסף. וכפי שסתיו גם אמרה לפני כן, אנחנו אמרנו לא. לפני שהכיבוש ייגמר, עדיין ניתן לעשות שינויים מאוד מאוד משמעותיים בסדרי העדיפויות של החברה הזאת, כדי לתת ולו מזור חלקי לבעיות החברתיות שניצבות לפתחה של החברה הישראלית. זו הייתה הגישה. לא בגלל שהיית לנו עמדה בנושא של הכיבוש. לכן העיוותים הם עדיין גדולים, גם לפני שאנחנו מסתכלים על תקציב הביטחון. יש שם העיוותים, ברור. ונקודה אחרונה, אני באמת מסכים עם הדוברים והדוברות, ומוסיף את הקול שלי לשם. כן, נוצרה מציאות חדשה, אבל בוא נאמר, אנחנו נמצאים באיזשהו, הייתי אומר, הייתי מסתכל על המציאות שבה יחסי ממשלה, חברה אזרחית, על פי שלושה שלבים. בשלב הראשון, הם לא ספרו אותנו. אנחנו נמצאים עכשיו בשלב השני, שהם מנסים לעבוד עלינו. כלומר, הם סופרים אותנו, אבל הם מנסים לעבוד עלינו. אנחנו שואפים לשלב הבא, שאנחנו מאוד מאוד אפקטיביים, מאוד, כולנו חכמים, וכולנו יודעים את התורה, כפי שכתוב במקורות, אבל הזנחנו את התורה. ציבור רחב מאוד חשב שהפוליטיקה החדשה זה להתכנס בדלת עמותיו. לפרוש, נזירות פוליטית. נזירות פוליטית לא תעשה את העבודה שאתה לא תקרוס מעצמה. לכן, ואני אמרתי לברברה, מיד שנכנסתי לכאן, ההתפעלות שלי הייתה מלאה, בראותי את החבר'ה הצעירים הרבים שגודשים כאן את המושבים. כי כן, זה דור חדש. זה דור שיותר מודע, יותר ביקורתי, ורוצה ליטול חלק בשינוי. ואם אתם באמת, כולנו יחד, מחויבים לשינוי הזה, הוא בוא יבוא. תודה.